הרב בני לאו, שופטים, פרק ג'. אנחנו נכנסים לחלק העיקרי של ספר שופטים עם הדמויות עצמם. יש לנו כאן דמות קטנה, דמות גדולה, ובסוף עוד דמות קטנה, כי ככה בנוי הספר הזה. יש לנו, בסופו של דבר יהיו לנו שישה גדולים ושישה קטנים בדמויות השופטים. כשאני אומר דמות קטנה, זה אומר דמות שאנחנו לא יכולים לספר את הסיפור שלה מעבר להגדרה עצמה שהוא היה שופט, על פי הנוסחה שהצגנו בפרק הקודם. זוכרים את הנוסחה? יש בני ישראל שהם שוכחים את אלוהי ישראל, ואז חורה אף השם בישראל, מוכר אותם ביד איזשהו אויב, ואז הם זועקים אל השם, ואז הוא מביא להם מושיע, ותשקוט הארץ, 40, 20, 80, ככה זה הפורמולה. חמישה שלבים, לא תמיד, לא בכל שופט, אבל כשאנחנו מתחילים את הספר שלנו, את הפרק שלנו, פרק ג', אז השופט הראשון, יש לנו את עתניאל בן כנז, והוא במיניאטורה נותן לנו את כל השלבים. הוא נותן לנו ממש את השלב הראשון, עושים את הרע בעיני השם, שוכחים, עובדים את הבעל ואת השירות, זה פרק ז', פסוק ז', פסוק ח', השם חורף בהם, מוכר אותם ביד קושן רשעתיים, מלך ארם נהריים, הם עובדים אותו 8 שנים, ואז הם זועקים אל השם, מקים להם מושיע את עתניאל בן כנז, האח הקטן של כלב. זאת אומרת שאנחנו נמצאים פה עדיין בתקופה ההיסטורית המוקדמת ביותר, ועכשיו יש לנו איזשהו ממש פסוק שאתה לא יכול לעשות איתו שום דבר. ותהיה עליו רוח השם, וישפוט את ישראל, ויצא למלחמה, ויתן השם בידו את קושן רשעתיים, ותעוז ידו על קושן, איך, איזה שבטים, איפה הוא נלחם, מה הוא עשה, מה האסטרטגיה, מה הטקטיקה, נדה, שום אפשרות לגעת פה באיזשהו תוכן פנימי של איך פעל עתניאל בן כנז, חוץ מזה שהוא פעל. הוא פעל והושיע את ישראל ותשקוט הארץ 40 שנה. זה נקרא הדגם המיניאטורי של השופטים שבאים והולכים ומותירים אותנו ל-40 שנות שקט. זה ברכה גדולה, אבל אין לנו שום יכולת לספר סיפור על על השופט ועל על הפעולה שלו. לעומת זאת, החלק הגדול של הפרק שלנו, החלק של אהוד בן גרה, נותן לנו סיפור מפותח, מלא ספרות, מלא רמיזות, באמת למי שיש את הזמן בידו, צריך לקרוא את זה פסוק אחרי פסוק, יש הרבה שיעורים שנאמרו על זה, הרבה מאמרים שנכתבו על זה. אני רוצה רק להעיר את ההערות הקטנות במסגרת הזמן הקצוב שלנו, ההערות שלוקחות אותנו אל האוזן של המשבר והתיקון. אני רוצה להזכיר שהסיפור של צועקים אל השם, והשם שולח מושיע, והמושיע פועל, לא נותן לנו את התמונה איך פועל המושיע. האם אנחנו מצפים לאיזושהי יד חיצונית, יד השם שפועלת בתוך המציאות, שמשדדת מערכות, שקורעת ים סוף, שמפילה את חומות יריחו, ששמש בגבעון דום, או שאנחנו נמצאים עכשיו בשלב אחר, שלב שמבקשים יותר ריאליה, מבקשים יותר חיים ארציים? האם, אני אשאל את זה אחרת, האם קרבת האלוהים בנוכחות גלויה היא ברכה, או שמה דווקא הנוכחות הגלויה הזאת מבטאת משהו אחר? אדגים את זה באופן פשוט ביחסי הורים וילדים. כשאתה לוקח ילד ומעמיד אותו ליד אבא, ואבא או אמא פוקחים עין עליו, מגדלים אותו, משגיחים עליו, מצילים אותו, מרפדים אותו, אתה אומר איזה יופי, ילד מטופל, ילד מוגן. אבל מה לעשות שהילד הזה גדל ונהיה בן 30, ואז יש לו חום גבוה והוא לא מצליח להרפות, וההורה לא מצליח לשחרר, אז אתה אומר טרגדיה, אז אתה אומר אי אפשר יותר להישאר בתלות הבלתי נגמרת הזאת. זאת אומרת, הסיפור של הנוכחות של אלוהים, עכשיו כדימוי לאבא עם הילדים, הנוכחות הזאת שמלווה ומתערבת ופועלת ועושה, היא נוכחות שיש בצד אחד שהוא צד של ברכה. אם אנחנו מדברים על ישראל היוצא ממצרים, הדומה לעולה, לדומה, כמו שאומר משה רבנו, ליונק, למי שנמצא תלוי לגמרי בחייו בדמות של ההורה הגדול, זאת ברכה גדולה. אבל אם אתה נמצא כבר בספר שופטים, ואתה נמצא כבר דורות אחרי מות יהושע, אתה נמצא כבר בזמן שאתה מבקש לראות עם יושב בארצו, ושוב אתה רואה תלות גדולה, אז אתה מעורר שאלות. השאלות שאנחנו נשאל לאורך הדמויות של השופטים, האם השופטים פעלו כמנהיגים ארציים שלוקחים אחריות להקמת אומה,
או שאנחנו נמצאים באיזושהי רגרסיה של התנהלות של עם שלא מצליח לעמוד על רגליו. זאת תהיה המשימה שתלווה אותנו לאורך הספר כולו, ואנחנו כמובן עכשיו נתמקד בדמות של אהוד בן גרא, ושוב, אני לא אוכל במסגרת הזמן הקצוב לקרוא פסוק אחר פסוק, אבל באופן כללי אני רוצה להעיר הערה ראשונה, שהנוכחות של השם אצל אהוד בן גרא היא מוגבלת. היא מוגבלת איכן? במעטפת של הסיפור. הסיפור מתחיל על פי הפורמולה הרגילה שבני ישראל עושים את הרע בעיני השם, והשם שולח להם את עגלון מלך מואב, בגלל שהם עשו את הרע בעיני השם, ואז הם זועקים אל השם, ויקם השם להם הושיע את אהוד בן גרא. זאת אומרת, המסגרת שמתארת את הפורמולה הרגילה, הקדוש ברוך הוא נוכח כרגיל. גם כשאנחנו נגיע לסיום הסיפור, כשנגיע לסיום שאהוד בן גרא כבר מצליח לגייס את כל העם אליו, אז אנחנו נאמר את הפסוק שהוא תוקע בשופר, והוא מזמין את האנשים למלחמה, ואומר להם, כי נתן השם את אויביכם, את מואב בידיכם. זאת אומרת, השימוש של שם השם מופיע בפיו של אהוד, הוא יודע שהמעשה הגדול שהוא עשה בהריגתו, בחיסולו של המלך המואבי, שתכף נדבר עליו, המעשה הגדול הזה הוא מעשה שמי שעומד מאחוריו זה אותה נוכחות השם, גם כשהוא לא כתוב בתוך המלחמה עצמה. אז אלה שתי הערות שנוכחות השם נמצאת במעטפת ולא נמצאת בתוך, לא נמצאת בסיפור עצמו. אבל יש בתוך הסיפור עצמו כמה רמיזות שנותנות לנו תחושה על מה מדובר כאן. ניתן לכם דוגמה. דוגמה אחת, שהיא דוגמה ראשונה, מתארים לנו איך שרגילים כולם להביא מנחות לעגלון מלך מואב. עגלון איש שמן, איש גדול. תזכרו ששמן לא חייב להיות לעג. שמן זה יפה, שמן זה בריא. ועגלון יושב על כיסא, הוא איש גדול, הוא איש מלא, הוא איש שאוהב מאוד לקבל מנחות. אז אפשר לעשות מזה פרודיה בדוגמת מאיר שלב שלועג לעגלון מלך מואב, אבל אפשר גם לדמות את זה אחרת. תראו רק את הפסוק, וישלחו בני ישראל בידו מנחה לעגלון, או בהמשך שאנחנו קוראים, ויקרב את המנחה לעגלון, או בהמשך, ויהי כאשר קילה להקריב את המנחה. אם אתם תעקבו בתנ"ך כולו, אחרי הביטוי להקריב מנחה, להקריב מנחה שחוזר פה פעמיים, לשלוח מנחה, בכל המקרים כולם, ללא יוצא מן הכלל, זה יהיה ביחסים של אדם לאלוהים. לאלוהים מביאים מנחות, מקריבים מנחה, זה בספר ויקרא, ופתאום כאן אנחנו רואים את השימוש בלהקריב מנחה לבשר ודם, למלך. בשר ודם, מה שאומר שאולי הדימוי שהתנ"ך מבקש כאן בפרק לייצב לנו, הוא דימוי של עבודת המלך כעבודת האלוהים. אנחנו משועבדים תחת מואבים, ואנחנו בעצם מתמסרים לגמרי אל הריתמוס שהמלך הזה יוצר, סוג של ריקוד שמעלים אליו מנחה ועובדים לאלוהים החדש, אלוהים שהוא מלך מואב. עוד נקודה נשים לב, שהקואליציה שעומדת נגדנו היא קואליציה מאוד מאוד קשה של עמון, יחד עם מואב ויחד עם עמלק. עבר הירדן המזרחי מתגבש כדי לתקוף את ישראל, והתחנה הראשונה יריחו תחילה, וירשו את עיר התמרים. הם כובשים, אבל לא סתם, וירשו זה לשון של ספר יהושע, ודווקא את יריחו, דווקא יריחו הסמל לכניסה לארץ, היא נופלת ראשונה בידי המואבים, יחד עם עמלק ועם עמון, ואנחנו מבינים שאנחנו בסביבת סיכון, סביבת סיכון אמיתי גבוה. עכשיו, עוד הערה. מספרים לנו בפרטי פרטים את הכניסה של אהוד אל המלך. אני לא נכנס עכשיו שוב אל כל הפירוט הספרותי, אבל רק נקודה אחת. נקודה אחת שאומרת ככה. אחרי שהוא הקריב את המנחה, כתוב שוישלח את העם נושא המנחה. זאת אומרת, המלך שילח את כל מי שהביא מנחות, שילח אותם ממנו והלאה, החוצה. ואז כתוב בפסוק יוטט, והוא, הכוונה אהוד, שב מן הפסילים אשר אל הגלגל. זאת אומרת, הוא כבר יצא מהמלך, ממואב, הלך לאן שהוא, למקום שאנחנו קוראים לו הפסילים, אשר את הגלגל. עכשיו הרי אין לנו מושג מה זה הפסילים את הגלגל.
אבל לפחות האוזן שלנו יכולה להיות קשובה אל המקום או אל הדימוי הזה שיש מקום שנקרא גלגל ויש שם פסילים. האם זה מקום של עבודה זרה? האם זה אבן גבול שמפרידה בין מואב לבין עבר הירדן? האם זה נקודה שיש בה איזה רמיזה אחרת? נדמה לי שההליכה הזאת שאהוד בן גירה הולך אל הפסילים אשר על הגלגל, מחייבת אותי לחזור אל הגלגל עצמו. וברשותכם, לרגעים אני חוזר לספר יהושע, לפרק ד' בזמן חציית הירדן. אתם זוכרים שהם לקחו 12 אבנים, לקחו אבנים ושמו אותם בתוך מי הירדן המבוקע, אבל חוץ מזה, הם לקחו עוד 12 אבנים, והנחתם אותם במלון אשר תלינו בו הלילה, ביהושע פרק ד'. הם לוקחים 12 אבנים, שמים אותם במלון, למה? אומר יהושע לעם, את האבנים האלה יהיו זיכרון לבני ישראל במלון, שם מניחים אותם, והוא אומר להם, יבוא יום, יבוא יום, יבוא דור אשר לא ידע, והם ישאלו מה האבנים האלה לכם, הם ישאלו מה זה, מה זה כל, מה, מה, מה הקשר שלנו לכל מה שהיה לפנינו, ודרך האבנים האלה תהיה זאת אות בקרבכם, כי ישאלו בנכם אחר לאמור מה האבנים, ואמרתם להם, נחרטו מי הירדן מפני ארון ברית השם, האבנים האלה לזיכרון עד עולם. אם אני צריך להגיד מילה על זה, אחת החוויות שכנראה מתרחשת אצלנו כאן באהוד בן גירה, זה לא רק שהעם שכח את אלוהיו, אלא העם מתחיל לעבוד את אלוהי מואב. העם מתחיל להקריב מנחות לא רק לאלוהי הארץ, אלא גם לאדוני הארץ. יש פה שכחה כפולה ומכופלת. אהוד בן גירה הוא זה ששם את העם חזרה בנקודת הייחוס שלו. הוא שב מן הפסילים אשר את הגלגל, כאילו חוזר אל הנקודה הזאת, חוזר אל הנקודה שבה אנחנו נמצאים בנקודת הזהות והייחוד שלנו. אנחנו מיוחדים, אנחנו שונים, אנחנו לא חלק מהתהליך הזה. ורק אז הוא שב ועושה את פעולת החיסול הממוקד והנקי, ממש לקרוא אותו בעיניים של המוסד הישראלי ולהתפעל מהתבונה, איך הוא לוקח את גומד, החרב הקטנה, ומצליח לעשות חיסול ללא שום דם, ללא שום שער, אחרי זה הוא סוגר את הדלת. יש פה שירה ממש, אם אפשר לדבר על שירת הרצח, איך הוא מצליח לטשטש את העקבות, והוא נמלט, ואז כשהוא מגיע להר אפרים, בינתיים הם עוד לא יודעים אפילו שהאדון שלהם נרצח, הוא אומר להם כך, רדפו אחריי בפסוק כ"ח, כי נתן אדוני את אויביכם את מואב בידיכם. יש פה רגע מאוד מאוד חשוב, שהוא מחזיר את העם לאלוהי ישראל. המלחמה הזאת של אהוד בן גירה, אם אנחנו שאלנו בהתחלה, האם נוכחות השם היא נמצאת כאבא שוחח על בנו, או יש פה כבר התרחקות של האבא ונתינת איזשהו ביטחון לילד לעמוד על רגליו, נדמה לי שהסיפור של אהוד הוא הסיפור הגדול, הוא הסיפור הגבוה, אם תרצו הסיפור האופטימי. נכון שכחנו, נכון התרחקנו, נכון עבדנו עבודה זרה, אבל הנה דמות של אהוד, דמות שלמה, דמות יפה, דמות מלאת אומץ, מלאת ביטחון, אבל אפילו היינו אומרים האנטי גיבור, מכיוון שהוא איתר יד ימינו, אני לא זה שכולם היו אומרים שהוא ילחם, אבל אני זה שמעורר את העם לשים לב, שימו לב, יש השם בקרבנו, וככה מקים את מואב 10,000 איש, ותיקנה מואב ותשקוט הארץ 80 שנה, זה כפל של ברכה. אם הפורמולה הרגילה זה ותשקוט הארץ 40 שנה, רוצים להגיד לנו כאן, אנחנו נמצאים במקום יותר גבוה, במקום עוצמתי יותר, מכיוון שאהוד הוא לא רק עשה את המלחמה הטקטית, הוא גם הצליח להבין את הדופק הפנימי של הייחוד של העם שיש לו אלוהים, שהעביר אותו את הירדן וביקש ממנו לשמור על הזהות הנבדלת. כך נגמר הסיפור של אהוד, וכמעט נגמר הפרק, ואז משתרבב לו עוד פסוק אחד בשולי הפרק, פסוק למד א', אחריו, היה שמגר בן ענת. מה אני יודע על שמגר? שום כלום. ויח את פלישתים 600 איש במלמד הבקר, ויושע גם הוא את ישראל. זה באמת סתום יותר מן המפורש. זאת אומרת, האם זה בתוך ה-80 שנה של השקט? האם זה אחרי ה-80 שנה? אומרים לנו אחריו. אחריו יכול להיות בביטוי רב מאוד.
שמגר בן ענד זה שם יחידאי במקרא, המעשה שהוא עשה זה מעשה חקלאי, מלמד הבקר, מי הם הפלישתים? האם זה הפלישתים הקדמונים שגרו בנגב, או האם זה הפלישתים החדשים שעוד מעט נראה אותם עולים מאיי הים? אין לנו שמץ של מושג. ההערה הזאת היא דוגמה לכוכב הקטן לעומת הכוכב הגדול. אהוד בן גירה הוא הדמות הגדולה, מפותחת, מלאת הוד. מלפניו היה עותניאל, שקיבלנו את הסיפור המיניאטורי, אנחנו לא יודעים עליו יותר מדי, ולאחריו יש את שמגר בן נתן, שמגר בן ענת, כוכב קטן שמצליח במכה אחת של 600 איש מלמד בקר, גם הוא להיות חלק מהמושיעים של ישראל.